סמי במערכת החינוך כבר מעל 30 שנה. שם דבר כאן בתוך בית הספר. אין מורה שלא יגיד לך שהוא מכיר את סמי. כי יש לו נגיעה בכל תחום. הוא לא רק מלמד תלמידים, הוא מלמד גם מורים, שאנחנו ביחד בקיץ יושבים וחושבים מהם היעדים של בית הספר, ומתוך היעדים אנחנו תופרים חליפה מתאימה להשתלמות הבית ספרית. אני בלימודים שלי בתואר הראשון למדתי פילוסופיה, וזה זורם בדמי במובן הזה של חיי עיון, חיי מחשבה, ורציתי לחבר את התלמידים לחשיבות של הסתכלות על החיים, של מחשבה מעמיקה. סמי בנה תוכנית ייחודית שנקראת פילוסופיה וקולנוע. הוא רתם אליו 2 מורות נוספות, שהם ביחד גיבשו את התוכנית והם העבירו אותה לתלמידים. בנוסף לזה, הוא מעביר כאן בתי מדרש, שהוא מחבר בתי ספר מאשקלון, בין אם זה במגזר הממלכתי ובין אם זה במגזר הממלכתי-דתי. בהתחלה סמי סיפר לנו על כל מיני מושגים של פילוסופיה, אבל הוא התמקד על מושגים שקשורים לממשל. אחרי זה הלכנו לראות את הסרט מלך האריות, ואז עשינו כמו מין עבודה כזאת בקבוצות, כי בעצם במלך האריות יש כל מיני תפקידים, למשל טימון ופומבה, שהם בעצם, המושג שלהם בפילוסופיה זה קוסמופוליטיזם. אז אנחנו קישרנו את זה ולמדנו איך זה מתקשר בעצם, קולנוע ופילוסופיה, וזה היה ממש מעניין. לדעתי הוא באמת אוהב מה שהוא עושה, וזה באמת גורם לנו גם לאהוב את המקצוע שהוא מלמד. תכלית הנעלה, כפי שאמרנו, זה ללמד אותה מושגי יסוד בפילוסופיה המערבית שהם מאוד מאוד חשובים. כדי להשיג את זה, אנחנו עושים את זה דרך המדיה הקולנועית, שהיא יותר מדברת עליהם. אני הכרתי את סמי ואת מחשבת ישראל בכיתה י', והוא עשה כל מיני דילמות מעניינות, וכל התלמידים שישבו הצטרפו לדילמות, כאילו אמרו את הדעות שלהם, וזה ממש מעניין, וזה ממש גרם לי חשק להצטרף למגמה. אני משתתפת בבית המדרש החילוני דתי. זה בעצם 3 בתי ספר. אנחנו אומנויות ומדעים, שנפגשים פעם אנחנו בעצם דנים על כל מיני דברים. אתה מכיר את הבתי ספר האחרים ואיך הם לומדים ועל החיים שלהם. זה כיף, אתה כאילו יוצא מהתחום שהבית ספר נתן לך, וזה מכין אותך לעולם, כאילו, למה שהולך לקרות אחר כך. באופן הזה אנחנו ממש מראים להם שזה אותו דבר. גם מנסים לכנס אותם סביב איזה מכנה משותף אחד, כן? וזה התרבות המשותפת שלנו. כשאנחנו לומדים טקסטים מארון הספרים היהודי, מבחינתי ארון הספרים היהודי לא נפסק ברמב"ם, אלא גם יהודה עמיחי וגם משוררים בני זמננו וגם קובי עוז. הוא יודע לרתום את התלמידים לתוך הלמידה ולהחזיק אותם כאן בתוך בית הספר. זאת אומרת, אני מדברת על תלמידים שיכולים היו להיות במצב של נשירה ממערכת החינוך, וסמי יודע לגייס אותם למערכת ולהוביל אותם בסופו של דבר לבגרות מלאה. אני פוגש הרבה מהבוגרים שלנו, של בית הספר, ותמיד מופתע מהדבר הזה, כשהם הופכים להיות או קצינים, או בהייטק, או בין שיעור בתחום המשפטים. אז הם זוכרים את השיעור ההוא שבו אמרתי כך וכך, ויש תלמידים שפשוט הלכו ללמוד, בין אם זה תנ"ך ובין אם זה פילוסופיה, לאור החוויה שהם חוו בשיעורים המשותפים שלנו.